שלום לצופים בבית. אנחנו היום ננסה להבין את אחד הפרדוקסים הקשים עם קריאת התורה ביומיים של ראש השנה. ביום הראשון מספרת לנו התורה, כביכול למרות שזה יום הדין, מתכוננים לראש השנה, אבל וואו, איזה שמחה. אישה שמצפה כל כך הרבה שנים לפרי בטן, ברוך השם, חובקת בן. והשם פקד את שרה כאשר אמר, ויעס השם לשרה כאשר דיבר. וואו, איזה שמחה. שיגעון שאין כמוהו בעולם, איזה עושר. ראו איזה פלא. השמחה הזאת היא רק ל-24 שעות. כידוע שראש השנה ביהדות זה יומיים. כשהיה בית המקדש, זה היה יום אחד. כי אז הייתה הרמה רוחנית של עם ישראל כל כך גדולה, שביום אחד היה אפשר לעשות את כל העבודה. היום, בגלל שאין בית מקדש, אי אפשר שראש השנה יהיה יום אחד. חז"ל קוראים לזה יום מאריכתא, זה יום אחד ארוך שמחולק לשתיים. היום הראשון זה נקרא פנימיות, יום השני נקרא חיצוניות, אבל בנפש שלנו כביכול, זה כמו שאדם יש לו גוף ונשמה, והוא צריך גם צרכים של גוף וגם צרכים של נשמה, לכן ראש השנה כביכול מחולק ליומיים. יש מי שאומר שהצדיקים נידונים ביום הראשון, ואחר כך שאר העם ביום השני, יש כמה פירושים. אבל מצד קריאת התורה, כמו שאמרנו ביום הראשון, זו הבשורה הגדולה ביותר שיש בעולם, נולד יצחק אבינו, וואו, איזה שמחה לעם ישראל. אבל ביום השני, מבקשים מאברהם לעמוד באחד הניסיונות הקשים ביותר, כי ידוע שאברהם אבינו עבר 10 ניסיונות, הקשה שבכולם, האחרון שבכולם, ניסיון העקדה. קח נא את בנך, את יחידך אשר אהבת. לך ותעלה לי אותו לעולה. בורא עולם, סליחה, אני לא מבין אותך. אתמול, נכון שבזמן, על ציר הזמן, זה 37 שנים. מהיום שנולד אברהם, מהיום שנולד, סליחה, יצחק, עד שהוא מעלה אותו על גבי המזמח. בחוויה של הזמן, במציאות, זה 37 שנים. אבל לכל יהודי שמגיע לבית הכנסת, ביום הראשון של ראש השנה, וביום השני של ראש השנה, זה חוויה אחת. ביום הראשון, נולד יצחק אבינו. ביום השני, לך תעלה אותו לעולה. מה חז"ל שתקנו לנו לקרוא את הפרשיות הללו ביומיים של ראש השנה? מה זה צריך ללמד אותנו? על מה צריך להסתכל? על מה צריך להתבונן? ודאי של כל פרשה בפני עצמה, עם משהו מדהים. וואו, הנה, יש ניסים בעם ישראל. ברוך השם, הקדוש ברוך הוא פוקד עקרות, אין ייאוש בעולם. יופי, קיבלנו את המסר של יום הראשון. יום השני, וואו, איזה גדלות, איזה אישיות, למרות שזה הבן היחיד שלו, למרות שאין לו יותר ילדים. הרי כל התכלית, כל מה שאני צריך להעביר לעולם, זה רק דרך הבן הזה. נאמר ביצחק יקרא לך זרע, ואברהם, בשביל ציווי האלוקים, מוכן, מה שנקרא, להקריב את הבן היחיד הזה לעולה, ויצחק מוכן לפשוט את צווארו על גבי המזבח? וואו, איזה גדולים אהבות. מצוין. אבל מה החיבור בין שני הדברים הללו, רבותיי? החיבור זה הדבר המדהים ביותר שעליו טיפה נרצה להתבונן היום. מה זה הדבר הזה שיום אחד שיא הרחמים, יום השני שיא כביכול הדינים, איך זה מסתדר? לפני שאנחנו תוקעים בשופר, יש פיוט בעם ישראל, עוקד והנעקד והמזבח. יש עוקד, כביכול אברהם אבינו, ויש נעקד, כביכול את יצחק, ויש את המזבח, ששם נפגשים שני הכוחות. מה זה אומר לנו הניסיון הזה של אברהם? הניסיון הזה של יצחק? מה זה אומר לגבי כל אחד ואחד מאיתנו? אז כמו שידוע, כל תכלית הבריאה, כל תכלית עסק התורה, כל התכלית של העולם כולו, נעשה אדם, נאמר בעבורך. איך כל יהודי ייקח את המכלול שבו, הגוף עם הנשמה, קרי, הנפש הבהמית שנמצאת בדם, התכונות הבהמיות שיש באדם, שאותם ועליהם הוא צריך לעבוד. מחטא אדם הראשון, לכל אחד מאיתנו יש תכונות חיוביות ותכונות שליליות. עם ישראל בטבע, ביישנים, רחמנים וגומלי חסדים. אבל גם בטבע יש לכל יהודי קנאה, תאווה וכבוד שמוציאים את האדם מן העולם. ובשביל זה האדם בא לעולם, לעבוד, כמו שאומר
כמו שכתוב באיוב, ואדם לעמל יולד. לעמל עמלה של תורה. כשאדם מתעסק בתורה, אז זה לא רק עניין של להתעסק בתורה. התורה היא אמצעי, ודאי שיש עסק התורה שהוא התכלית, להתעסק בתורה. אבל עיקר עסק התורה, שהיא באה לשמור עליי, היא באה לבנות אותי, היא באה להדריך אותי, זה בשביל שאני אקח את האדם שבי, ואני אתקן אותו, יביא אותו מה שנקרא למוצר מוגמר. אז כמו שאמרנו, ראש השנה, זה יום של איזשהו חשבון נפש. זה יום של, כמו כל בעל מקצוע, כל בעל עסק, יש לו יום בשנה שהוא עושה מה שנקרא תקציב, עושה בדג'ט, רוצה לראות מה העסק הזה הניב פירות. היה הוצאות של שכירות, של חשמל, של ארנונה, של פרסום, פועלים, הוצאות, ניקיונות, הכל. היה גם הכנסות. בוא נעשה את המאזן. הכנסות מול הוצאות, האם העסק הזה כדאי, האם יש מוצרים שכדאי להחזיק אותם, אולי הם סתם מעלים אבק, אולי יש דברים שצריך לשנות, רבותיי. בדיוק אותו דבר, זה היה הרעיון של ראש השנה. ראש השנה, כמו שאמרנו, אלול זה התבוננות. אדם בא לעולם להתבונן, איך הוא הולך לשבור את המידות שלו. אברהם אבינו, יצחק ויעקב, כמו שעוד מעט נראה, הם סמל של עבודה, שהם תקנו לכל עם ישראל, כי הם אבות העולם, והם בגנים שלנו, הכניסו את מה שהם השיגו. זאת אומרת, כמו שחזל אומרים, לעולם יאמר עדיי, מתי יגיעו מעשיי? למעשה אבותיי, אברהם, יצחק ויעקב. אז שלושת האבות, אברהם, יצחק ויעקב, כמו שעוד מעט נראה, תקנו שם בשורש, שזה היה הרבה שנים לפני מתן תורה, תקנו את מה שעם ישראל יצטרכו לתקן כאן בעולם. בואו נראה מה התיקון של שלושת האבות ואיך זה קשור לכל אחד ואחד מאיתנו. אברהם אבינו, חז"ל מלמדים שאין תכונה יותר מדהימה מכוח האהבה. אהבה זה לתת, זה לתת כמה שיותר. עד שאדם מכוח הנתינה שלו מסוגל לתת את עצמו. והאושר הגדול שיש באהבה, כי אדם לא מרגיש שהוא נמצא, כי הוא כביכול נתן את עצמו. הוא נותן את הכוחות שלו, הוא נותן את הכל. הוא לא מקבל, הוא נותן. יש אנשים שנותנים בשביל לקבל, עליהם אנחנו כרגע לא מדברים. אבל האהבה התאורה, אהבה שלא תלויה בדבר, זה אהבה שמחברת את ה... את אותו אחד שנותן, לאותו אחד שכביכול שצריך לקבל, אם זה אמא לילדים, אם זה בעל לאשתו, אישה לבעלה, אדם כלפי בורו, הכוח של הנתינה היא הופכת אותי להיות אחד עם אותו אחד שאני רוצה כל כך להעניק לו, עד שאני לא מרגיש שאני בכלל נמצא. לכן אהבה זה גימטרי 1.13. אברהם אבינו, אהבה החזקה ביותר, כמו שכתוב בחז"ל, כרחם אב על בנים. הקדוש ברוך הוא נתן תכונה לאבא, ומכאן אומרים חז"ל, שאבא אוהב את הבנים הרבה יותר מהאימא. זה שהאימא היא רגשית יותר, אנחנו רואים את המסירות נפש שלה, אבל הכוח של הנתינה של אימא זה מכוח אחר, זה לא כוח של אבא. לכן הפסוק אומר, כרחם אב על בנים. כוח הרחמים האמיתיים של אבא. לדוגמה, ילד פתאום שנפל, שבר את הראש, או שצריך לעשות לו איזה תפרים. אז אמא לא מסוגלת. למה? כי מרוב הרגש של האמא, היא לא מסוגלת לעשות פעולות כירורגיות לבן שלה. אבל אבא, למרות שזה הבן שלו, הוא יכול, מה שנקרא, להקפיא את הרגשות, ולעשות את הפעולות עם השכל, למרות שהאבא אוהב את הבן, אבל הוא יכול, מה שנקרא, לשלוט על רגשות, ואז לעשות לילד בדיוק מה שצריך, מה שלא אמא. לכן, מי שזוכר פעם את הבתים של פעם, שילד לא היה מתנהג טוב, אז אמא הייתה אומרת, תחכה שאבא יבוא, תחכה שאבא יבוא. למה? כי יש דברים שזה לא של אמא. היום הדברים השתנו, כי האבא הוא גם אמא, והאמא היא גם אבא, אז הדברים הם קצת שונים, כי הנפשות מאוד השתנו. אבל פעם, אנשים, הגבר היה גבר, אישה הייתה אישה, מכיוון שאנחנו בעקבות משיח, אז כמו שרואים שיש מקצועות שמתאימים היו פעם לנשים, גם גברים עושים, ויש מקצועות שמתאימים מאוד לגברים, גם נשים עושות. למה? כי העולם היום התערבב. אבל בגדול, יש תכונה שנקראת כרחם אב על בנים. הרחמים הללו של אברהם אבינו על יצחק, נתאר לעצמנו שאבא מקבל ילד בגיל 99. ואתה יודע שזה מי שממשיך את הדרך שלך. זה שהולך לפרסם את כל ה... השקפת עולם שלך, את המונותואיזם בעולם, את הכל השקעת פה. פתאום יום בעיר אומרים לך, אברהם אלה, קחנה, מה בורא עולם? קחנה את בנך. איזה, יש לי גם את ישמעאל וגם את יצחק. את יחידיך. בורא עולם, סליחה, הוא יחיד לאמו, והוא יחיד לאמו. אשר אהבת.
גם אותו אני אוהב וגם אותו אני אוהב. את יצחק. רבותיי, אברהם קפה במקום. ודאי שהוא שמע את זה. אבל מיד אברהם עושה את השיעורי בית. סליחה, אני אוהב את הבן שלי? ודאי. מי נתן לי את התכונה הזאת שנקראת אהבה? מי נתן לי את התכונה הזאת שנקראת רחמים? לא מקור הרחמים, לא מקור אהבה. אברהם אוטומטית מנתק את הרגשות שלו, כביכול עם החוויה. כי אם אברהם היה נשאר בתוך החוויה שלו, שהוא מאוהב בן שלו, ודאי שהוא לא היה מסגל לעלות אותו לעולה. לכן אנחנו אומרים במזמור, עוקד. אז לפני שאברהם צריך לעקוד את הבן שלו, הוא עוקד משהו אחר. הוא עוקד את מידת האהבה, את מידת החסד. זאת אומרת, אני יודע שנתת לי כלי מסוים שנקרא חסד בעולם, כלי שאיתו אני יכול לתת המון, כאשר יצווה את בניו אחריו, כמו שאומרים, לבנים שלי, לצאצאים שלי, את הנפש שעשו בחרן, נתת לי כוח לתת המון. אתה מבקש שאני אפסיק? אין בעיה. אני מבין שאותם תכונות שנתת לי הם שלך, ולכן אני מסוגל להקפיא אותם כרגע. להתנתק מהם. כי אברהם הוא שיא מידת החסד. וכאן בניסיון הזה מבקשים ממנו, אברהם מילא, אתה בעל חסד, אתה מבין את התכונה הזאת שנתתי לך? אתה מבין מה הטבע של חסד? אתה מבין מה זה טבע של אהבה? טבע של נתינה? עכשיו אני רוצה שתעשה הפוך. תיקח את הבן הזה ולך תעלה אותו לעולה. אתה צריך לעקוד אותו. להקריב אותו קורבן בשבילי. זאת אומרת, אברהם בטבע נולד בעל חסד. עכשיו מבקשים מאברהם לעבוד על עצמו ולא להשתמש בטבע שאלוקים נתן לו, שזה נתינה. זה ודאי יפה לתת. עכשיו רוצים שתלחם עם עצמך. אתה לא תעשה את הפעולה של נתינה בצורה טבעית. אני רוצה שמה שנקרא תלך רוורס. תלך אחורני. עכשיו תהיה מסוגל להקריב. אני רוצה שעכשיו יש לכל אחד גם תכונה שנקראת עיראה, גבורה. אתה צריך עכשיו לעשות את הפעולה שהיא נוגדת למצב הטבעי שלך. את זה אני רוצה שתראה לכל הבנים. איך אנחנו לא עובדים את הקדוש ברוך הוא רק כשנעים לנו, רק כשמתחשק לנו, רק שזה הטבע שלנו. החוכמה זה גם לשבור את הטבע. לכן זה הסוד של ראש השנה. לשמוע כל שופר, לשמוע מה השם רוצה ממני, לאיזה כיוון אני צריך להשתפר, זה עבודה. לכן אברהם, שהוא היה בצד ימין, כביכול חסד זה מצד ימין, צריך ללכת שמאלה. לצד שמאל, לעקוד את הבן שלו. אז זה עוקד. העוקד זה אברהם, שלפני שהוא עוקד את יצחק, הוא צריך לעקוד את האישיות שלו, את הרגשות שלו, את כוח הנתינה שלו, על מנת שיוכל לבצע את מה שאלוקים רוצה ממנו. ואת הכוח הזה אברהם אבינו מעביר לנו. יצחק לעומת זאת שנקרא נעקד. רבותיי, יש מי שאומר שניסיון של יצחק היה הרבה יותר קשה מהניסיון של אברהם אבינו. כי יצחק היה בעקדה בגיל 37 שנים. הוא יכל להגיד לאבא, אבא, תחפש את החברים שלך. תחפש את החברים שלך, תגיד לאבא, אתה בסדר? על מה אתה מדמה? הוא לא ילד בן 6, ילד בן 4. רבותיי, אחד האנשים החזקים בעולם היה יצחק אבינו. הוא בגיל 37, אברהם בן 137. נמצאים בעקדה. בן ואבא. בן עם כוחות, עם עוצמות. יכול להגיד לאבא, מה פתאום? אבל הכוח של יצחק היה שהוא יודע שאבא שלו זה נביא. ואם הקדוש ברוך הוא ביקש ממך, אבא, לעקוד אותי, להקריב אותי קורבן, למרות שהתכונה הטבעית ביותר של האדם זה לרצות לחיות. אין דבר יותר עוצמתי מהרצון לחיות. אדם שהולך לטבוע, אדם שמרגיש שהוא מתנתק ממקור החמצן, הדבר היחידי שהוא נמצא במים הוא לעלות עם כל הכוח לעוד נשימה, לעוד טיפה אוויר. אין דבר יותר חזק מלרצות לחיות. יצחק אבינו נקרא יצחק מלשון קץ חי. הוא נתן קץ לחיים. הוא היחידי מאבות שחי 180 שנה. 180 זה 10 פעמים חי. כי הוא קיבל את החיים מחוץ לבאג'ט של החיים. מחוץ לתקציב של החיים. הוא קיבל את החיים, אומרים חז"ל, מעולם הבא, מהחיים של תחיית המתים. למה? כי הוא ויתר על החיים של העולם הזה. כי הוא פשט את צברו על המזבח ואמר לאבא, תקשור שהעולה לא תיפסל, שהעולה לא תיפגם, שאני אהיה עולה תמימה בורא עולם. אני מבקש להיות מול בורא עולם. לכן אבא, תקשור חזק.
אז הנעקד זה יצחק. שיצחק, לעומת אברהם, שאברהם רק עקד את התכונה שהשם נתן לו, שזה נתינה, שזה חסד, שזה רחמים, כרחם אבל בנים. יצחק אבינו עוקד את הכוח לרצות לחיות. אני מוכן לוותר על הרצון לחיות, אם אני מבין שמה, שזה מה שאלוקים רוצה ממני. ולכן, הכוח של יצחק, יצחק בצד שמאל, שזה גבורה, הלך מקסימום ימינה בזה שהוא פשט את צווארו על גבי המזבח. אז רואים מה שנקרא תכונות של שני אבות. מצד אחד אבא, שעוקד את מידת הרחמים. ומצד אחד בן, יצחק, שעוקד את מידת הגבורה, שזה להיות גיבור יותר חזק מהרצון לחיות. וזה מה שנקרא הנעקד. ואז מצטלבים פה שתי כוחות. מכיוון שאברהם הולך, מה שנקרא מצד ימין, בא לשמאל, ויצחק מצד שמאל, בא ונפגשים באמצע, אומרים חזל, שם נאמר ויבקע עצי עולה. ויבקע, אומרים חזל, שבעקדה נולד יעקב אבינו, בחיר האבות. ויבקע זה אותיות יעקב. ויבקע בדיוק אותיות יעקב. כי יעקב אבינו, כמו שידוע, זה שילוב של שתי הכוחות. מצד אחד חסד, מצד אחד דין. זאת מידת הרחמים. מידתו של יעקב אבינו, שהוא נולד מבחינה רוחנית ביום העקדה. נולד יעקב. למה? כי הוא נולד לסבא כזה שהלך מצד ימין, מקסימום שמאלה. ולאבא כזה שהלך מצד שמאל, מקסימום ימינה. מעשה אבות, סימן לבנים. לכן כאן נולד יעקב אבינו, שהוא נקרא בחיר האבות, שהוא עבד על כל האישיות שלו בדרגה שאין כרגע המקום להביא, להסביר. הוא אותו אחד שנלחם עם שרו של עשיו, נלחם עם סמך מהם, עם היצרה, עד עלות השחר, לא יקרה שמך יעקב כי עם ישראל, כי שרית עם אלוקים עם אנשים ותוכל. המילה אלוקים, שרית עם אלוקים, אתה הפכת להיות יעקב אבינו. מכיוון שהאבות, מעשה אבות סימן לבנים, היו גם אצל יעקב, הוא כביכול פיתח את כל האישיות שלו, הוא השתלט על כל הטבע שלו. שרית עם אלוקים, אתה השר של אלוקים. לכן יעקב נקרא יעקב ישתם, יושב אוהלים. אוהלים זה אותיות אלוקים. מה הכוונה? אנחנו בימים הנוראים, עוד נקודה קטנה בסליחות שאנחנו אומרים, וגם בעשרת ימי תשובה בתפילה, כל יום אומרים את הפסוק, אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך. בעשרת ימי תשובה ובסליחות, לפני אדוני מלך אומרים, אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. חוזרים על זה כמה פעמים. בסליחות, בתפילה, לפני אדוני מלך. אדוני הוא האלוהים. מה אהבה אמינה? למה אומרים אדוני הוא האלוהים? בתשובה נאמר, שוב הישראל עד השם אלוקיך. שוב הישראל. אדם צריך לשוב עד השם אלוקיך. שוב העד? עד זה מקום, עד זה יעד. עד שאת אומר לבן אדם, סע עד לכאן, מה זה שוב אתה? צריך להפסוק לומר, שוב הישראל, אל השם אלוקיך. מה זה עד השם אלוקיך? אלא, אנחנו יודעים שיש בבריאה שתי כוחות כביכול. בשמע ישראל יהודי אומר, שמע ישראל, שם הוויה, אין סוף ברוך הוא. שמע ישראל, הקדוש ברוך הוא, אין סוף. אלוקנו, השם אחד. מה העומק? אלוקים, כמו שדיברנו בהרצאה של שמע ישראל, אלוקים זה הטבע. אלוקים זה כביכול איך שהקדוש ברוך הוא בחר להתגלות בבריאה, לפי מה שאנחנו יכולים לקלוט אותו, ולא לפי מה שהוא באמת. מה שהוא באמת, לית מחשבה תפיסה בכלל. אף אחד בעולם לא יכול לדעת, לא המקובלים, ולא המלאכים, ולא העולמות הכי גבוהים, אף אחד בעולם לא יכול לדעת. מהו באמת בורא עולם? אנחנו מתחברים לבורא עולם, איכשהו מתגלה, ובשביל להתגלות, הוא צריך לצמצם את עצמו, ועל הצמצום הזה נאמר, מה שנקרא שם אלוקים, אלוקים מידת הדין. דין זה צמצום. שם הוויה ברוך הוא, זה אין סוף. לכן, מבקשים מיהודי לחזור בתשובה, שוב הישראל. אתה יודע מתי אתה תשוב בתשובה? עד שתבין. עד השם אלוקיך, עד ששם אלוקים, למרות שאתה תופס את אלוקים, למרות שכביכול התחברת לטבע שלך, אבל אתה צריך לדעת שבתוך הטבע שלך יש הרבה יותר ממה שאתה מסוגל, ממה שאתה כביכול כרגע מבין. כי אם הקדוש ברוך הוא, כמו שראינו אצל שרה אימנו, השרה אימנו מצד הטבע, מצד האלוקים, שזה הטבע שלה,
היא לא יכולה להביא ילדים לעולם. אז היא חס ושלום הייתה יכולה להתייאש. היא תמיד חזרה בתשובה, היא תמיד הייתה מחוברת לבורא עולם. מה זה החיבור? אלוקים שכביכול זה הטבע שלי, הוא כרגע מראה את מה שהוא מראה. אבל אם הקדוש ברוך הוא ירצה לשנות אותו מחר, הוא ישנה אותו מחר? אז איך אמרנו? יהודי מתחיל את ראש השנה והשם פקד את שרה. מה זה והשם פקד את שרה? השם. שם הוויה ברוך הוא. יוד קי וו קי. האין סוף החליט להתגלות בטבע של שרה בצורה אחרת. וזה המושג שנקרא צחוק עשה לי אלוקים. הצחוק שבהתחלה היה פחד. הרי האנטי תזה של צחוק זה פחד. הפחד שאני רואה את אלוקים. אז אם אני חושב שאלוקים, שזה כביכול הטבע, זה מה שהוא, והוא לא ישתנה, וזה מה שאני, אז זה באמת מפחיד. אבל אם אני מבין שאני מחובר למקור השפע של העולם, שאין מושג כזה שנקרא טבע, ישראל מעל המזל, כל הסוד של יציאת מצרים, שעם ישראל יוצאים מהמצרים, הטבע רוצה להטביע אותנו, יהודי זה אחד כזה שאסור לו לטבוע, הוא יודע שאין ייאוש בעולם. שובה ישראל! התשובה, עד השם אלוקיך, עד מלשון עד, שיעיד עליך יודע תעלומות, שמה? כי אדוני הוא האלוקים. שם הוויה, ברוך הוא, אין סוף. הכוח הבלתי נתפס, הכוח הבלתי מוגבל בעולם, יכול להתגלות באיזה זמן, עם כמה כוחות שהוא רוצה, ולשנות את המציאות, לפי איך שבאמת צריך. לכן אין ייאוש בעולם, וזה מה שמגלים לנו אבות העולם. אברהם, יצחק ויעקב. אברהם, עוקד. הטבע זה לתת. הטבע כרחם הבנים. נכון, נכון. זה הטבע. אבל לתוך הטבע הזה, לתוך הטבע שנקרא גימטריה אלוקים, אני יכול להכניס כוח אחר. אני יכול להתחבר לרצון של השם בורא עולם, שעכשיו הוא רוצה שאני אעקור את הטבע הזה. אז למרות שהטבע שלי זה תמיד לתת, תמיד לאהוב, תמיד להעניק, תיתן חסד לאברהם, שהקדוש ברוך הוא רוצה שאברהם אבינו כביכול יתנהג במידת האכזריות הקשה ביותר כנגד הבן היחיד שלו, שהוא זה שצריך לפרסם אותו בעולם. אין לי בעיה בורא עולם. מכיוון שאני לא מחובר לטבע שלי, אני מחובר אליך, אז עם הטבע שלי אני מסוגל לעשות כל מה שאתה רוצה, ולפעמים זה מנוגד לגמרי. יום אחד חסד, יום אחד דין. לכן יום הראשון של ראש השנה, רואים את החסד אין סוף, את הנתינה, את השבירה של כוחות הטבע. הנה, השם פקד את שרה. איזה שמחה יש לאברהם אבינו, ברוך השם. ויגמל לנער, עושה לו ברית מילה, עושה משתה, עושה שמחה. משוגע לבן שלו, נותן לו את הכל. למחרת, מה מבקשים מאברהם? לך תעקוד אותו לעולה. לך תעלה אותו על המזבח. אין בעיה. אם זה מה שהשם רוצה, וישכם אברהם בבוקר. הוא מסוגל לעקוד את המידה, את הנתינה האינסופית שנתת לי. אני יכול להפוך אותה. למה? כי הכוחות הם באמת לא שלי. הם שלך. ואני מסוגל לעשות עם התכונות שנתת לי את כל מה שאתה רוצה ממני. פעם חסד ופעם דין. לכן עוקד והנעקד. עוקד שאברהם עוקד את התכונות שלו. אין לי בעיה לעשות עם עצמי דברים שכביכול מנוגדים לתפיסת עולם שלי. מנוגדים לטבע. זה יהודי. יהודי זה אחד כזה. כן? גולל אור מפני חושך וחושך מפני אור. אנחנו לא יודעים מה השם רוצה מאיתנו. כשאנחנו מנסים רק לשמוע כל שופר. לשמוע איך השם רוצה שנשתפר. לכן בחיי הנשואים. זה יכול להיות ש... חשבת שאשתך מה שהיא, ואת חשבת שבעלך מה שהוא, ואתה רואה פתאום שזה לא מה שחשבת. הלו, הלו, סליחה. אם אתה מבין שבורא עולם מזווק זיווגים, אז אולי הוא הביא לך את האישה הזאת על מנת שתעבוד טיפה על המידות שלך. נכון שזה לא נוח, זה לא הטבע. אתה חושב שהתכלית בעולם זה שיהיה לך נוח, שיהיה לך מה שאתה רוצה? אתה יודע איזה ילדים יבואו לך? יכולים לבוא לך 3-4 ילדים? מה זה ילדים? ילד טוב ירושלים. איזה מתוקים? פתאום יבוא איזה ילד שהוא שונה לגמרי מהאחים שלו. תפיסת עולם שונה, התמודדויות שונות. הקדוש ברוך הוא לא נמצא פה, רבותיי. לכן, כל הסוד של ראש השנה, העקדה מצד אחד, הנתינה של יצחק מצד אחד, לראות את כל הכוחות. מצד אחד, איזה שמחה, נולד יצחק. מצד שני, לך תעלה אותו לעולה. הסתירה. מצד אחד, ימים נוראים, פחד. מצד שני, יצחק, צחוק. רבותיי,
כשאנחנו חיים בעולמו של בורא, אנחנו לא קובעים שום דבר. אנחנו צריכים רק לשמוע דבר אחד. הקול של השופר נכון ששומעים אותו בראש השנה, אבל הוא מלווה אותנו כל השנה כולה. לשמוע איך להשתפר. איזה ניסיונות השם נותן לנו עם השכנים, עם העובדים, עם חברים בכולל, עם ילדים, עם האישה בבית, עם חמיך וחמותך. אתה תבחון רק ותראה. כל סיטואציה שאתה נמצא שם, צריך לשמוע איך השם רוצה שנשתפר, על איזה מידה נעבוד. ואז באמת, מה שנאמר בתפילה, זוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים, כותבנו בספר חיים, למענך אלוקים חיים. נראה לכל העולם שאנחנו חיים למענך, לא רק למעננו, בזה שאנחנו מסוגלים לשבור את המידות ולחיות כפי שאתה רוצה, שיהיה לנו שנה טובה ומבורכת.